טוב, יש לי כאן פטריות שמפיניון קטנות ופטריות פורטובלו. עכשיו יש לי שאלה. הרי אומרים שאסור לשטוף פטריות. אז איך אני מבשל מרק פטריות? על יבש? נכון? מצחיק. יופי. טוב, מי שעוד לא השתכנע שצריך לשטוף פטריות, אני מקווה שעכשיו הוא ישתכנע. תצפו בסרט אחורה ותבינו איזה הבדל. שהן שטופות ויפות. טוב שלא ראיתם את המים. שורש של הפטרוזיליה פורטובלו, גם שמפיניון הגדולות, זה כאשר עקרתי אותו, רואים עוד שאריות של הזיפים, שכמובן צריך להיפטר מהן, התרה, והקטע הכתום שקטמו את הפטריה מהשורש. מה שאני עושה, אני בוצע לשתיים, מוציא את הציר האמצעי, את הגיד האמצעי, זהו. עכשיו מה אני עושה עם זה? תאמינו לי, אחרי שאני אחתוך ואני אקפיץ, אתם אפילו לא תדעו, ובפרט אם זה במסעדה, לא תדעו מה קיבלתם. עכשיו תגידו לי מה זה? זה לא פטריה? יופי. מה שאני עושה מזה, אני עושה את הציר של מרק הפטריות. עם בצל, בטוגן, בלה בלה בלה, ואני עושה מזה ציר, ואחרי זה אני מוסיף את הפטריות. שהכל יתמזג יחד, אף אחד לא יודע מה זה. טוב, עכשיו נגיע לנקודה הכואבת עם הפטריות. פעם שאנחנו אוכלים במסעדה, אפילו בבית שלנו מכינים בעצמנו, אנחנו לא מנקים את הפטריות, כי אסור לנקות פטריות. מה אנחנו מקבלים? יש לנו פה את הזיפים האלה. עכשיו, להסיר את זה נורא פשוט. חותכים את העטרה מסביב כמה שפחות ומגיעים לזיפים. עכשיו את הזיפים תחת מים פשוט אוספים אותם. ומי שחושב שלא צריך לגעת בזיפים האלה יכול להשאיר לי את הכתובת שלו, אני אשלח לו ממרח זיפים, אין לי בעיה. זה אני זורק לפח. את הפטריה אני שוטף. לא שוטפים פטריות? אז למה אתם עושים מרק? למה אתם עושים אלפרדו ברוטב פטריות? יש לכם איזה הסבר? יאללה, מספיק עם השטויות האלה. להתראות בניקיון. טוב, הגיע הזמן לפריסה. יש לי פה אחד פטריה שנשברה והשורשים של הפטריות. עכשיו ניקח את הפטריה. נערבב ביחד ותגידו לי אתם יומי. אי אפשר להגיד, נכון? כמעט. אבל אחרי שמקפיצים ושמים ברוטב, בטח שאי אפשר. אז מדוע לא לנצל את הרגליים האלה כמו שצריך? וכמובן, פטריה שעברה מברשת, תחת מים, מברשת עדינה, והיא נקייה. עכשיו, מה שאני לא אעשה, יהיה יפה ונקי. קודם, משחיר. תחשבו על זה. נכון שזה יותר קשה, נכון שזה יותר בהירות, כי בדיוק, כי הן נקיות. נכון, כי הן נקיות. כמו שאמרתי, זה בתחילת הציר, זה יצטרף, והפטריות האלה בסוף, שתשמור על צורתן. וככה נוכל להגיש מרק פטריות טעים ויפה. זהו. הציר שלי רותח. נתחיל באידוי. נוסיף ציר. כנ"ל לגבי המרק החמוץ. לעבודה. זהו. מילאתי פה טיבול.
סוגר אותו בעזרת הכנפונים ולאמבטיה. ביי ביי. בינתיים נוסיף אבקת מרק. זהו. מישהו מפחד מגושים, אני בכל מקרה מסנן, דרך מסנן כך שאין בעיה. וניתן את זה להתבשל עד שתיים כמו מרק עוף. טוב, בשני המרקים נשים שמן. אני שם שמן שום, קונפי שום כמובן. אוקיי. זהו. לא לקפוץ, לא לקפוץ. זהו, אני לא צריך. ואש בשניהם. נחלוק בצד. זהו. ניתן לה בצד להתעדות ונוסיף ירקות. כל אחד בעניינו הוא. מרק פטריות ומרק חמוץ. מרק חמוץ, יש לי פה את כל ההכנות, ומרק פטריות כבר ראיתם. בשלב הזה, שבשני הסירים הבצל מתעדה כבר בצורה יפה, מה שאני אעשה, אני אוסיף שום, מהקונפי שום, כמובן ללא הגרעינים, קצת לא נעים לאכול אותה, גם פה וגם פה. שום יפה. כמובן שהתמוסס תוך כדי בישול כך שאין בעיה, אבל לא, מי שלא ירצה לא יאכל אותו. זהו, גמרנו לשחק. עכשיו לסיר הזה נכניס את טוב שאתם סבלניים באמת. תפוחי אדמה וארוז סלרי. כרגע אני עדיין לא מכניס את הסלרי האמריקאי. ניתן לזה קצת להתעדות, להתרכך, ואז מכניס. את הגבעולים אני יכול לשים. אמרתי אחרת? בסדר. אלתורים. איתנים באמת אני לא שם. טוב, יאללה, מספיק עם זה. זהו. זה אחד. ולכאן הפטריות. קודם כל, הרגליים, כמו שאמרתי. לגבי מרק חמוץ, אני אמור לשים לימון, אבל אני לא שם בציר. אני אשים, כלומר, דווקא כל אחד לחוץ. גם בפטריות כמובן, וגם במרק. אבל לפני זה, אני אשים יין לבן. ניפגש. יש לי פה את התבלינים הסודיים שלי, אני כל פעם אומר את זה, מצחיק מאוד.
פלפל אנגלי, פלפל שחור לבן, עלי דפנה, כמון, אורגנו, מלח, כוסברה, פפריקה. כל אחד יכול לגרוע ולהוסיף מה שהוא רוצה. כך אני בניתי מה שאוהבים לקרוא בחנויות, רסל חנות. זה אמור לייצג את החנות מבחינת מבחר הטעם שלה. אוקיי? הרגליים כבר התחממו להם. זה הזמן להכניס את הפטריות הצוצות. כן, כן, הרבה, אני אוהב הרבה. מה לעשות? בגלל הקמצנות חרב בית המקדש, אולי. אבל משהו נשרף? למה אתם לא אומרים? טוב, ופה אני כבר יכול להוסיף יין. אוקיי? למה אני לא טועם? כי זה יין שפתחתי רק לפני יומיים, ואין בעיה איתו. תן לזה להתעדות. נבדוק מה שקומנו? כן. הגיע הזמן לסיר, או למרק יותר נכון. כן, יש לי רשת יותר גדולה. אני לא ממלא עד הסוף עכשיו בכלל, ניתן לזה לרתוח ואז אני אוסיף. בינתיים הציר שלי או המרק שלי ממשיך להתבשל. ממלכת הפטריות, בחש, עדיין לא לגמרי. ניתן לו עוד. טוב, נמלא פה מרק עד למעלה. טוב, האם הציר שהכנתי, או המרק, לא משנה, שהכנתי יספיקו לשני הסירים? לא. אבל מכיוון שהמרק החמוץ מבוסס למעשה על ציר נקי יותר מאשר מרק פטריות, לכן מה שאני אעשה עכשיו, אני מעלה את החסר בסיר של הציר וניתן לזה לרתוח ונשתמש בו לפטריות. כאן, כמו שאמרתי, יותר חשוב. טוב, כאן ניתן לראות בסיר של הפטריות שיש הגרה של נוזלים וזה מתבשל. זה השלב שאני יכול להוסיף יין. וזהו. טוב, הפטריות שלי, הפטריות והרגליים כבר התקדמו בבישול שלהם. עכשיו, מה שאני אעשה, אני אצרף את הפטריות השלמות, את חלקן בכל מקרה. נשים את הכל. פשוט יש לי שימוש אחר לזה גם, אבל לא היום. אוקיי. שער עגונה, ניתן את זה עוד קצת להתבשל
במיץ של עצמו, ואז ניצוק מהציר. זה המרק שלי כאן, מתבשל לו להנאתו. יותר מאוחר, כמו שאני אמרתי, נשים פה את העלים העדינים.